שלום. הנושא שנלמד נקרא עבר פשוט. באנגלית, past simple. למעשה, past simple זוהי הצורה של העבר של הפועל. בואו ניקח דוגמה. בואו נסתכל על המשפט הבא. Dan goes to school every day. דן הולך לבית הספר בכל יום. אם הייתי רוצה לומר את המשפט הזה בעבר, הכוונה לדן הלך לבית הספר אתמול, הייתי צריכה לעשות במשפט מספר שינויים בשביל להבין שהוא בעבר, בזמן עבר. אז כך, יש לנו דן, עבר של הפועל goes זה went. דן went to school yesterday. מכאן ש-goes הפך ל-went, ו-every day הפך ל-yesterday. וכך קיבלנו משפט שהוא בזמן עבר, ב-past simple. בואו נראה איך אנחנו עוברים באנגלית מזמן הווה לזמן עבר. דבר ראשון שאנחנו נצטרך לזכור שהוא חשוב מאוד, מתי משתמשים בזמן ב-past simple. אנחנו נשתמש בזמן הזה לציון פעולה שהתרחשה בעבר והסתיימה. על פי רוב אנחנו יודעים מתי התרחשה הפעולה. זה דבר חשוב ב-past simple. יש לנו תיאור זמן, מתי ביצענו את הפעולה. אם זה היה אתמול, yesterday, אם זה היה לפני שבוע, לפני שבועיים. חשוב מאוד שיהיה לנו את זמן ביצוע הפעולה. בואו ניקח משפטים לדוגמה. בואו ניקח לדוגמה ביטויי זמן שמרמזים מתי התרחשה הפעולה. ביטוי זמן כמו המילה yesterday, אתמול, last week, last month, לפני שבוע, לפני חודש, a week ago, a year ago. אלו הם ביטויים שמרמזים לנו מתי ביצענו את הפעולה. כאשר נראה ביטויים כאלו או דומים להם במשפט, נבין שהמשפט התרחש בזמן עבר.